עכשיו הסיפור שכל מי שמגדל כלב בביתו מכיר מקרוב, זה קורה לנו כשאנחנו יוצאים בבוקר לעבודה או לסידורים, וחלקנו צריך להתמודד עם החבר הטוב על ארבע שנובח ובוכה כשהוא נשאר לבד בבית. מי שמכיר את החוויה הזאת מקרוב ישמח בוודא לשמוע שלאחרונה נפתח גן כלבים של ממש, כמעט כמו זה שאנחנו שולחים אליו את ילדינו. ליאת הלוי כהן שלנו יצא להתרשם מגן הגורים מחדש שבקיבוץ שדה נחמיה, הנה. Who let the dogs out? ניר דר, שהקים גן פעוטון יחיד מסוגו בארץ לכלבים, מסתכל על הקליינטים שלו בגאווה רבה. בגן יש חללים משותפים, טלוויזיה עם תכנים איכותיים, מזון משובח, שעת משחק. והכי חשוב, אומר לנו הגנן, הם הטיולים היומיומיים בטבע. הראשון, חשוב שהם יצאו לטיולים, חשוב הרבה אינטראקציה, חשוב הצבת גבולות. אם קשה לכלב, אז חשוב להתמודד עם זה. לא להשאיר אותו ככה במצב שקשה לו, דווקא יותר חשיפה ויותר... פשוט לתת לכלב להתמודד עם החיים. אם לא היה מדובר בכלבייה, הייתי בטוחה שאתה מדבר על הילדים. זה לא רחוק, מאוד דומה. גם חלק מהבסיס של האילוף זה גם התניות קלאסיות, כל הדברים... זה ממש משולב, וזה גם פסיכולוגיה מאוד דומה לשל ילדים. ניר לא מפסיק לעבוד ולפתח את המקום החדש שהקים במו ידיו. בעתיד תהיה כאן פינת ספרות, חוגים וקייטנות לילדים, קורסים לאילוף כלבים, וגם טיפול באמצעות כלבים בילדים ואנשים עם צרכים מיוחדים. גם לאנשי גיל הזהב שיש ברשותם כלב והם מתקשים להוציא אותו לטיול יומיומי, יש לניר פתרון יצירתי. כלבים על הליכון זה אם קשה לכם להוציא את הכלב, יכולים לעשות סיבוב קצר והשלמה על הליכון בבית, זה יכול להיות נהדר. ובשבילם לדעת, זה לפרוק אנרגיה, הם רק מבסוטים מזה, מחכים איכשהו לפרוק את האנרגיה ולא דרך נבחנות או תוקפנות. אליי. טוב, שבי. 90 שקלים ליום זה מחיר התענוג לבעלי הכלבים. ניר מבטיח שהם חוזרים תמיד הביתה שמחים ורגועים, אחרי שפרקו את כל האנרגיה בגן. זה סוג של הגשמת חלום? כן, בהחלט. פחות כסף, יותר חלום. אין מה לעשות. ככה זה בעלי חיים. אם אתה לא אוהב את זה, אז אין לך מה להתעסק עם זה. מה שלומך?